אז ברוכים הבאים לעוד פודקאסט שלנו. היום אנחנו נפגשים עם דניאל שנמצא בארגון פעמונים שמסייע למשפחות נזקקות. אני אתקן אותך שזה לא דווקא משפחות נזקקות, אלא זה משפחות שנמצאות בחוסר איזון כלכלי. זה יכול להיות הרבה משפחות, לאו דווקא נזקקות. אוקיי, אז בוא תספר לי על המיזם הזה. אוקיי, אז ארגון פעמונים הוא פועל כבר די הרבה שנים בכל רחבי ישראל. יש תאים של סטודנטים שנמצא בין היתר פה במכללת ספיר. הארגון בעצם עוזר למשפחות לאו דווקא שנמצאות במצוקה כלכלית, אלא במצוקה נקרא לזה תזרימית יותר, כלומר שהמשפחות שנקלעות לחובות או חוסר איזון בין ההכנסות לכלכלות, כמו שבעצם מנהלים תקציב לכל דבר ועניין, לחברה, למוסדות, אז גם משפחה אמורה לנהל תקציב. אז כאשר ההוצאות עולות על ההכנסות או כל מיני מקרים כאלה ונכנסים לסחרורים כאלה ואחרים, אנחנו בעצם באים ונותנים כלים למשפחה ומסייעים בידם באמצעות ליווי, אבל אנחנו לא מחליטים למשפחה, אלא מלווים אותם בתהליך. ההתנדבות היא בעצם כוללת באמת הכשרה כיצד להיות באמת מלווים של המשפחות, ולאחר ההכשרה שהיא מאוד מעניינת ומקיפה ומאוד נותנת כלים לסטודנט גם לחיים, אז אנחנו בעצם יוצאים לליווי של משפחות, שזה בדרך כלל בהתנדבות הראשונה זה משפחה אחת. הרבה סטודנטים ישאלו, בעצם ההכשרה שלנו היא משהו כמו איזה 40 שעות, שזה באמת הכשרה מאוד מקיפה ומעניינת, מה פתאום באמת פעמונים כאילו נותנים כזאת הכשרה, ובעצם ההתנדבות היא פחות אפילו מהשעות שמשקיעים בהן, אז באמת רואים את זה גם ככלי עזר לתת לסטודנטים, וגם ככלי של ליצור אימפקט שגם הסטודנטים בהמשך ימשיכו אולי להתנדב הלאה, גם אחרי שהם ממשיכים להיות סטודנטים, או לפרסם את הארגון וכל מיני דברים כאלה. איך בעצם הארגון הוקם? בכמה זמן הוא פעיל? הארגון, אני לא יודע בדיוק כמה שנים, אבל אני חושב שהוא משהו בערך 20 שנה. הוא הארגון הכי מפורסם בארץ בתחום הזה, שהוא בא מתוך באמת זה שאין חינוך פיננסי כל כך לאנשים, ואנשים בעצם נקלעים, נקרא לזה, מחוסר חינוך במערכת החינוך הפורמלית, שהם לא יודעים להתנהל, כיצד לנהל תקציב של משפחה, שזה בעצם כמו תקציב עסקי הרבה פעמים. אתם פועלים בעצם באזור שדרות, נכון? נכון, כחלק מזה שבאמת המלגה היא מוכוונת השנה למלגה בקהילה, אנחנו גם בשנים עברו, אבל גם בפרט בשנה הזאת, אנחנו מתמקדים במשפחות שבעיקר מאזור העוטף והסביבה הקרובה. שנה שעברה שהיה מלחמה, אז ליווינו בכל הארץ, וזה היה באמת בזום והרבה יותר מעניין. איך אתם מגיעים למשפחות? אז הרבה משפחות מאוד, רוב המשפחות פונות בעצם לארגון פעמונים, במסגרת זה שהן באות, הן עוברות איזשהו תהליך, לראות אם הן מתאימות לליווי, מה הנתונים שלהם והכל, והרבה פעמים גם יש כל מיני ארגונים אחרים, כמו רווחה או כל מיני כאלה, ביטוח לאומי, שיכולים להפנות במסגרת ייעוץ כזה ואחר, שיפנו לארגון פעמונים. בעצם הרווחה והביטוח לאומי מכירים בכם כארגון והם מפנים כשהם רואים הרבה מאוד ארגונים מכירים בארגון פעמונים, בגלל שזה ארגון שכבר עובד במגזר השלישי כבר הרבה מאוד שנים, אז יש לו כל מיני שיתופי פעולה וגם זכיות במכרזים שונים של המדינה. בין היתר גם בנק הפועלים, יש באמת שיתוף נרחב עם העמותה גם. מה התהליך של הליווי של המשפחות? אז באמת זה תהליך הליווי בגדול הוא מתבסס על מספר צעדים פשוטים וקלים. בוא נקרא לזה, זה מתחלק בעיקרון בשלב של שיקוף שזה נקרא, שבעצם שהמשפחה תבין איפה היא עומדת ומה ההוצאות שלה, שזה השלב הקשה והארוך, גם הרגשית וגם הטכנית, איך לעשות אותו ואיך לבצע אותו בצורה נכונה. לאחר מכן לקבוע תקציב שזה יעד חודשי למשפחה. לאחר מכן בעצם בודקים ביצוע, לראות כיצד המשפחה עומדת ביעדים של התקציב ומשפרים ומתקנים אותו בהתאם לצורך.
ולאחר מכן בעצם בונים לטווח ארוך, יעדים למשפחה, לצאת מהרחובות ולהגיע לאיזון תקציבי. בסופו של דבר באות משפחות שהן לא מאוזנות, ואנחנו משתדלים להביא אותן לאיזון תקציבי. מעבר לזה שאתה גם כאילו מפעיל את התוכנית במכללה, נכון? אתה גם סטודנט? נכון, סטודנט למשפטים, שנה ג'. אז איך החיבור שלך לארגון הזה? נכון, אז באמת העניין של המשפטים, אפשר להגיד שהוא קצת פחות קשור לנושא הזה, אבל בהכשרה שלי אני רואה חשבון, אני גם עובד בתחום די הרבה שנים, וגם מתוך ידע אישי של ניהול כלכלת בית, אז באתי קצת מהעניין שם. המלגה הזאת, אני אדגיש, היא יכולה להגיע ולנגוע בהרבה סטודנטים. היו אצלנו סטודנטים גם שלומדים משפטים, גם כלכלה, גם הרבה מאוד השנה מעבודה סוציאלית, שזה באמת גם התהליך של הכסף, בסופו של דבר הוא מתקשר להרבה דברים רגשיים, וגם שם אנחנו צריכים להיות עם האנשים. אז זה יכול להתאים כמעט לכל סטודנט. יש גם ליווי של עובדים סוציאליים? כאילו... במקרה השנה יש אצלנו פשוט הרבה עובדים סוציאליים, אבל רוב הארגון בסופו של דבר הוא מתבסס על מתנדבים, אין כמעט עובדים בשכר, והמתנדבים באים ממגוון רחב מאוד של תחומי עניין וגילאים. איזה אתגרים יש לך גם בתור סטודנט, גם בתור כאילו מפעיל, גם שיש לך ילדים? כן, יש הרבה אתגרים בגלל העומס, אני משתדל לאזן ולרצות את כולם, נקרא לזה ככה. מה גורם לך בעשייה הזאת להרגיש שזה כאילו משמעותי, שזה מה שחשוב לך לעשות, שחשוב לך שזה יצליח? אני חושב שהאימפקט בסופו של דבר, גם מהסטודנטים וגם מהמשפחות, שבסופו של דבר הן מתחילות תהליך של ליווי ושל איזון, ושהם הרבה פעמים קצת מיואשים ולא יודעים איך בדיוק ומה ממומה, ובסופו של דבר המשפחה עולה על איזשהו דרך, ואפשר לראות שהשיעורי ההצלחה של פעמונים הם די גבוהים. בעבר זה היה כאילו אמרו 50%, ויש כאלה אומרים אוקיי, מה 50%? אז לתחום הזה 50% ואפילו יותר זה הרבה מאוד, כל משפחה זה עולם ומלואו, וממשפחות שהתנהלו שנים ושנים ולפעמים בצורה קצת פחות אחראית, שעולים על איזשהו דרך טובה, זה באמת הישג. יש מקרים שהליווי לא, כאילו, שזה לא מצליח הכימיה בין המשפחה לליווי? יכול להיות, יש הרבה לפעמים שהמשפחות פחות מוכנות כרגע לליווי, או שהגיעו מכל מיני סיבות כאלה ואחרות. אנחנו מנסים לפרק ולהבין את הגורמים, וכן שהתהליך יצליח, אבל לעתים, אם באמת המשפחה פחות כרגע מוכנה לתהליך, בין מבחינה טכנית או בין מבחינה נפשית, אז לפעמים זה פשוט נדחה למועד מאוחר יותר. אז זה לא מפסיק לגמרי? הן יכולות לחזור כאילו? נכון, כן. אוקיי. ויש לך... וגם כל המפגשים באמת גם הם בלי תשלום כאילו, ולכן אנחנו נמצאים בזה, ובצד שני, אבל אנחנו כן דורשים מחויבות של המשפחה לתהליך. ויש לך איזשהו סיפור ספציפי שעולה לך, שאולי משקף כאילו, את החשיבות של המיזם, כן, אני יכול את האמת לחשוב על זה שכרגע השנה עלינו במספר המתנדבים, ובין היתר שני מתנדבים אצלי מלווים השנה הם בעצם אנשים שעברו ליווי בעבר לפני הרבה שנים, וזה תהליך די מדהים כאילו, כי זה בעצם אנשים שהבינו את החשיבות ויודעים ומכירים ומאוד מאוד מאוד רצו לבוא ולהתנדב במסגרת המודל, וזה מראה באמת כמה זה חשוב. אז יש לך איזשהו משהו לסיום, שכאילו איזה משפט שמתאר את הדרך חשיבה של פעמונים? אני חושב שחשוב באמת לסטודנטים שרוצים לתרום ולהרגיש משמעות, וגם על הדרך בעצם ללמוד דברים חדשים גם על עצמם וגם על הסביבה, גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה רגשית, שזה השילוב האידיאלי, אז כדאי להם לבוא ולהתנדב ולתת לעצמם. תודה רבה. תודה רבה.